מתרחשים בחודשים אפריל-מאי, מיד עם תחילת האביב. ממש לפני הטלת הביצים, הנקבה בונה קן מעל הקרקע. היא עורמת תלולית בגובה של חצי מטר מזרדים, עלים וענפים. היא חופרת במרכז התלולית גומה עמוקה, ושם מטילה את הביצים. נקבה צעירה מטילה 8 עד 12 ביצים, ונקבה בוגרת מטילה עד כ-50 ביצים. ההטלה הגדולה ביותר בחמת גדר מנתה כ-42 ביצי תנים מנקבה אחת. כאן בחווה אנו אוספים את הביצים ומניחים אותן במדגרה אשר שומרת על טמפרטורה אידיאלית שעוזרת לבייבי תנים להתפתח עד שיהיה מוכן לפקוע מהביצה. לאחר 24 שעות נניח את הביצה על מנורת שיקוף ונבחן האם הביצה מופרית והאם היא צריכה לחזור למדגרה או לא. בתוך המדגרה אנו מטמינים את הביצים בארגזים עם חול כדי שפיזור החום יהיה אחיד וקבוע. חוץ מהר יותר מאדם בוגר, והוא ידוע כטריטוריאלי מאוד וכאחד שלא מסכים לתנינים זכרים אחרים לבקר בשטח שלו. בחבר ישנו גם האליגטור האמריקאי שמגיע הישר מייבשת אמריקה. גודלם המקסימלי מגיע ל3.5 מטרים ויש להם 60 עד 80 שיניים. האליגטור האמריקאי אוכל בשר ודגים בלבד. הסוג השלישי הוא הגבייל. אותו ניתן לזהות בזכות אפו המוארך העוזר לו לדוג את הדגים שמהם הוא ניזון. מוצא הגביילים הוא מהודו, והם התנינים האחרונים שהצטרפו ללהקה שלנו. התנין האחרון שנולד בחמת גדר חוגג השנה יום הולדת 4. נסו למצוא אותו. האליגטורים הגיעו לחמת גדר בשנת 1981. כאן בחווה אנו אוספים את הביצים ומניחים אותן במדגרה אשר שומרת על טמפרטורה אידיאלית שעוזרת לבייבי תנים להתפתח עד שיהיה מוכן לפקוע מהביצה. לאחר 24 שעות נניח את הביצה על מנורת שיקוף ונבחן האם הביצה מופרית והאם היא צריכה לחזור למדגרה או לא. בתוך המדגרה אנו מטמינים את הביצים בארגזים עם חול כדי שפיזור החום יהיה אחיד וקבוע. טמפרטורת ההדגרה נעה בין 27 ועד 20 כאשר הימים נושמים בעזרת הריאות, שדומה ליונקים. התנינים בוגר מסוגל לשחות מתחת למים אפילו בשעתיים. התנינים מסוגלים להחד את קצב פעימות הלב ולסגור את ברז החמצן לאיברים לא פעימים כמו בפיים בכדי לשמור בגופם מספיק חמצן שיאפשר להם.
Yeah, I'm just trying to get it.